פרשננו הצבאי נועם אמיר מספר לראשונה על התפקיד שלו, הצבאי, מודיע נפגעים. רב סרן במילואים, נועם אמיר, שלום לך. שלום. החלטנו בעצם להביא אותך לאולפן, לדבר בכובע אחר, לא בכובע של פרשן צבאי, לא לנתח את מה שקורה בתוך רפיח, אלא לדבר על המקום האישי שבו אתה עולה על מדים, וצריך לבשר למשפחות בעצם את הנורא מכל, ויום הזיכרון, אני חושבת שזה היום לדבר על, על הנקודה הכואבת הזו. נכון, אז אני בעצם הוקפצתי בשמונה באוקטובר. השבעה באוקטובר עוד היחידה עסקה בגיוס רחב, והיו כל כך הרבה מתנדבים שהתייצבו, וכל כך הרבה קציני נפגעים שבאו, אז אמרו לי, קח עוד יום ותבוא מחר, נתחיל ממחר בעצם. מה שהצופים פה לא ידעו ב-130 הימים הראשונים, שכשישבתי פה עם ג'קט וחולצה מכופתרת, זה לפעמים עניבה, מתחת לשולחן היו המדים. אני הייתי על מדים כמעט כל ה-130 ימים הראשונים. וואו. אני הייתי בשירות מילואים, בערבים שלא הייתי כאן, אז בעצם הייתי או בהודעות נפגעים או בלוויות אצל משפחות. והצלחתי לתמרן בין הצבא לבין העבודה שלי כפרשן צבאי, כתב צבאי. אלה היו 130 ימים, אני 19 שנה בתפקיד. אני בתפקיד מ-2005, בפועל עושה הודעות מ-2006, ממלחמת לבנון השנייה. 19 שנים שכאילו אמורים ללמד אותך את כל התרחישים שבעולם. באמת, לצערי הרב, אין סוף הודעות מאז ועד תחילת המלחמה. בכל זאת, ברגע שהמלחמה הזאת היא מתחילה, בדרך שבה היא מתחילה, בעובדה שכמות גדולה מאוד של חללים נהרגו במסיבה ברעים, ובעצם היינו צריכים לבצע הודעות חלל של חיילים שנרצחו בטבח בנובה, כמו שהיינו צריכים לבצע הודעות חלל של חיילים שנלחמו ונרצחו במוצבים בעוטף. ואתה מגיע פיזית? אני מגיע, התפקיד שלי זה להיות, אני מספר אחד בחוליה, אני מספר אחד בצוות, מספר אחד הוא זה שבעצם דופק על הדלת, וזה שמבשר את ההודעה, והימים הראשונים היו ימים שלא האמנתי שאי פעם לדפוק יותר מפעמיים ביום על דלתות. לא האמנתי שניכנס, נצטרך להיכנס, ליותר משלוש משפחות ביממה אחת, ונמצא את עצמנו ביום אחד. כי בעצם משפחות שלמות נרצחו ונטבחו, נכון, באסון הזה. נכון, בעצם היינו, אני לא יודע כמה אנשים זוכרים, אבל המספרים פחות או יותר היו ידועים כבר בהתחלה. אבל תהליך הזיהוי היה כל כך קשה וכל כך מורכב, שבעצם מספרי המתים עלו כל יום בכמה עשרות, עד שהגענו לצערנו הרב למספר הסופי. אבל אני רוצה כן לקחת אותך למקום, אתה כל כך מתורגל בלדבר ולדווח ולספר על העובדות ועל מה שקרה ולנתח אותה מבחוץ. במקום האישי שלך, אתה חוזר הביתה אחרי יום כזה, שאתה דופק את הדלתות ואתה שואל את עצמך, מה עם הנפש שלי? האם אני בסדר? זה הרי הדבר הכי קשה שאפשר לעשות במילואים. אז תראי, ב-4-5 ימים הראשונים אתה על אדרנלין מאוד מאוד גבוה. והקצב הוא לא נתפס. גם לרוץ ולתמרן את העבודה וגם לרוץ ולתמרן לתוך היחידה עצמה. בימים הראשונים פחות עבדתי, יותר הודעתי וביצענו תהליכים של תאומים ושל לוויות עצמן. ובאמת אחרי כמה ימים הייתה לי יממה מאוד מאוד קשה. התחלתי את הבוקר עם הודעה בבית של משפחה. זה יותר נכון, התחיל כבר לילה קודם, שנשלחתי לבית בעצם. זאת הייתה ההודעה הכי קשה שעשיתי אי פעם בחיי. הייתי צריך להיכנס לתוך בית, להוציא את ההורים, וגם האח היה בבית באותו יום או לילה. להושיב אותם בעצם בסלון, לבשר להם שהבן שלהם הוא ככל הנראה, אפילו אני לא יודע להגיד מה. זה היה הנוסח, הוא ככל הנראה, בין הנרצחים בשבעה באוקטובר. וואו. כשבעצם אתה משאיר אותם תחת סימן שאלה של נרצח, נחטף, אולי פצוע, אולי יש עוד איזושהי תקווה, ואנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים לתת את התשובה. וכבר תוך פחות משעה, שבדרך כלל היציאה מהבית היא אחרי כמה שעות, ואחר כך ממשיכים אתם תהליך לאורך כל השעות, הייתי צריך לצאת מהבית תוך חצי שעה ולנסוע כבר לבית אחר.
ואני מסיים את היום הזה עם שתי הודעות נפגעים, עם עוד לוויה שנתתי בה כתף וסיוע, באזור אחת בלילה, כמעט 25 שעות, ואז מבקשים אלי להיכנס לעוד בית, לתאם לוויה אחרי שכבר 3-4 ימים קודם לכן הודיעו להם שהבן שלהם נרצח באחד המוצבים, וכשיצאתי מהבית הזה, אחרי שתיימתי את הלוויה ויצאתי מהבית, הייתי לבד, הגעתי הביתה, לא הצלחתי לישון כל הלילה. בעצם למחרת בבוקר התעוררתי וחטפתי התקף חרדה מאוד מאוד קשה. הייתי צריך שיעזרו לי, כאילו, ביחידה עצמה, אנשי החוסן, כדי, מה שנקרא, לחבר אותי מחדש. זה היה אחרי 5 ימים, הייתי בטוח שאני לא חוזר לשום מקום אחרי זה. לא לצבא, לא לעבודה, לא לשום מקום. אני לא יודע איך אנשי החוסן הצליחו לחבר אותי, אבל משם המשכתי לעוד כמעט 120 ימים של מילואים, שבתוכם באמת עברנו תהליכים בנפגעים, שלא, אני לא חושב שמישהו אי פעם כתב תרחישים כאלה, דמיין תרחישים כאלה, למרות שכשעשינו תרגילים וסימולציות, ודיברו איתנו על מלחמות עתידיות, בעיקר עם תרחישים של צפון, ודיברו איתנו על מספרים של מאות הרוגים, וידענו שאנחנו ניכנס לאיזשהו תרחיש מאוד מאוד קשה, אבל תרחיש כזה שבא לך גם בהפתעה, וגם במספרים כל כך גדולים, וגם בכל כך הרבה חוסר ודאות, זה משהו שלא ציפינו. עכשיו תראי, באמת, אני אומר את זה בצניעות רבה, אני ראיתי את הצבא לאורך המלחמה, גם בעזה, גם מחוץ לעזה, בכל היחידות ביקרתי, ישבתי עם כל מה שבעצם אפשר היה לראות בצבא. באמת, מכל כיוון אפשרי ראיתי את הצבא. אבל איך שאני ראיתי את מערך הנפגעים במלחמה הזו, באמת, אין לי אלא להצדיע אליהם, חבורה של אלופים שהיו מהשנייה הראשונה באמת, באמת, באמת ראויים לכל הצדעה שאפשר באמת להצדיע אליהם. מילואימניקים שהתייצבו, ולא רק, לא רק באו, אלא באמת עבדו ללא שנייה אחת של מנוחה ועשו עבודה, פשוט עבודת קודש מפוארת. מדהים, פשוט מדהים. אהרון, רצית להגיב? אני אשאל אותך שתי שאלות. אנחנו רואה לך, לצערי, אין לנו זמן לשאלות. כי אנחנו, זמננו קצר עד סוף התוכנית ויש לנו עוד אייטמים. אז רק הערה, אתם מקבלים סדנאות חוסן נפשי באופן שיטתי? קבוע, כן. קבוע. יש צוות חוסן שמלווה אותנו על בסיס קבוע, על בסיס שעתי אפילו. כן, וזה חשוב מאוד. נועם אמיר, יישר כוח על העבודה החשובה שאתה עושה, ותודה רבה שחלקת איתנו את הסיפור שלך. תודה.